אני רוצה לצקת אל תוך החיים הישראליים תוכן שמרכיב בעיקרון, שמרכיביו הם שלושה: זהות, משמעות וחירות. אני מקווה שאחרי שנה, שנתיים של פעילות יפקחו לאנשים העיניים והם יבינו שבאמת אפשר בראייה מערכתית שתיארתי עכשיו לעשות שינוי כולל. דרך הצעות חוק שאני מתכוון לקדם ולהגיש ולדחוף בכל התחומים תחת הראייה המערכתית הזאת, להתחיל להבין שאנחנו יכולים להתקדם למדינה אחרת, לחברת מופת, למדינת חירות יהודית אמיתית.